היום זה יהודה, מחר זה אנחנו. היום זה יהודה, מחר זה אנחנו. היום זה יהודה, מחר זה אנחנו. הגיוני להתנדב לשרת ביחידה מיוחדת. זה מאתגר, זה קשה, אבל זה הגיוני. הגיוני לצאת למלחמה, להשאיר מאחור אישה בהיריון פלוס ילדה. תכלס, זה כמעט בלתי נתפס, אבל זה הגיוני. הגיוני להילחם כדי להחזיר חבר שנחטף בעזה. את הדל, מפחיד, אבל הגיוני. הגיוני להיפצע מרסיס לראש תוך כדי לחימה. נורא! הלב שלך מתפוצץ, אבל זה הגיוני. אבל מה לא הגיוני? לא הגיוני להתנדב לשרת ביחידה מיוחדת? לצאת לפאקינג מלחמה, להשאיר מאחור אישה בהיריון פלוס ילדה, להילחם כדי להחזיר את הדר, תוך כדי להיפצע מרסיס לראש. ואז, שהמדינה תפקיר אותך. זה לא הגיוני. הגיוני שהשבוע כל הצוות במילואים. הגיוני, אפילו כיף. לא הגיוני שיום אחרי שנקרא לדגל, המדינה תפקיר אותנו בידי בירוקרטיה חסרת רחמים. היום זה יהודה, מחר זה אנחנו.